ראשון, קדימה לדלת הנשמה היום, לא פחות משלוש נקודות, קדימה כתובים, קדימה! כדור מצוין לסלח. הנה הוא מעלה את הכדור, הנה הניסיון של עבד. חזות, נדחף, אבל הכדור אצל סלח. שוב הגבעה, הנה עבד, הנה ביטה! 1-0! 1-0 אחי נצרת, דקה 16! כובש השער, המגן השמאלי, איציק שולמייסטר, שהצטרף להתקפה, הגיע לבד מול השוער. ובעד פנימה, השער הראשון במחזור הזה, כאן בראשון לציון. אחי נצרת אחת, ראשון לציון אפס, שולמייסטר, דקה 16. סתם לקח לו פעימה אחת. הנה הזדמנות, הנה הזדמנות, הנה הזדמנות, אסקיאס, לא! אני לא ראיתי החמצה כזאת, שו! זיידן, זיידן, זה צריך להיות השוויון, לא! לא יאמן איך בלחסן! המחליף! בלחסן, בלחסן, פאדי זיידן. נכנס לתוך הרחבה, זיידן, זיידן, זיידן בועט, לא! עומרי לוזון עם הכדור החופשי, הנה עומרי, הנה ביתה למשקוף! וגם נגיעה של נחפאוי ויש לנו קרן לראשון. אורי זוהר. שמאלה למס... הנה לוזון, הנה לוזון לתוך הרחבה! גם אצלנו שריקת סיום חברים! 1-0 אחי נצרת, ניצחון גדול, אנחנו נביא לכם את הקולות מלמטה.